מבנים, לגלגלים, זה קורה. איפה זה מה קרה? טוב שיש טלפון. לא שומעים, טוב שיש טלפון, אני רץ לטלפון, ואני בחייק, בקופת חולים, ושלא תחשבו שזה סתם בלוף, המספר הוא 7-6-3-4,000. זה לא מכבי. אני מחייג ואני שומע מה אני קורא. שלום, כאן בריאות כללית, שירותי בריאות כללית בן גוריון שלום. לשירותי אינטרנט זווית ומוקדם, הקישו ברופא ילדים, הקישו אחר. לטיפת חלב, 2. לגביע אשל, 3. לחיות אחרי שעה 10, 4. לחיות לדי, 5. לאולטרה סם, 6. לאולטרה אומו, 7. לרפואה כללית, כוכבית, 2017. לרפואה מקצועית, 1. לדחורים, הקישוח. למיגרנה, 2. לקיבה רגזנית, הקישוח 3. לקיבה סגולית, הקישוח 4. לגן עדן, הקישוח 4. לגיהנום, צלייה איטית, הקישוח 6. עוד דבר אחד, זה נזכר עכשיו. ואם התהלכת, הקש 7 או המתן. אני מעולף, מינו להתנמתן, אחרי 4-5 דקות אני שומע כוח. שלום מדברת כנרת. שלום מדבר ים המלח. מה השאלה הזו? מה מספר זהות? 7-6-5-7-3-4-8. 8 ביקורת? לא, 8 זה שני דובדבני. שלמה? שרגל? הרצל? מה קרה לו? לא, אני שואל את הגר בהרצל. איפה אני אגור? בהרצל. מה אתה רוצה? סלול לרופא. עוד שבועיים. מה שבועיים? שבועיים אני תורם את גופי למדע. מה, כל כך דחוף? אם לא, אני לא הייתי מתלפה. אני לא כולם מתלפה. נכון, טלפנתי אתמול. מה קרה? טוב, יש לי תור בשעה 9. תוכל להגיע? אני מגיע ב-9, מעביר כרטיס מגנטי. מה להעביר כרטיס מגנטי? אבל איפה? גם קורה כמו כולם, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, וכבר יש תור אחריי, יש כבר עשרה איש. בא מישהו כבר צדיק, פנים של תרנגולת, שכר של ציפור, בא מישהו כבר כבד, דורך עליי ככה, ככה צידה, ואני ככה נותן בלסון, לוקח את הכרטיס המגנטי, מעביר, נותן לי, וכולם מחייכים, אני גם מחייך לו, עם רגליים כואבות, וכל הגוף כואב. הולך יושב, ממתין, ממתן. יש לי כרטיס וכל זה ממתין. מחפש איפה הכרטיס, איפה זה? חיפשתי, זה ככה אני יושב עליו. אחרי 5 דקות אני שוכח שהוא איפה שמתי אותו, עולה בכיס של המעיל. מחפש לשום חושב קוראים לי, אני נכנס. או, מזמן לא היית פה. מה העניין? מה דוקטור, קוראים לי פה? וחוץ מזה אני גם בעצמי לא מרגיש טוב. אני טוב רואים, עולה, אני רואה שהפרטור שלו ככה נראה כזה רציני, אני חושב שהוא מצא מחלה, יש תוכנית, יש משהו. אני שלמה, אתה טוש-טוש, ואתה מספר לי. רגע, רגע, מה אמרת? שאתה טוש-טוש, צחוק ברצינות. ברצינות, יופי. אני לא אוהב שצחוקים עליי. אבל למה אתה אומר ככה? תראה את האצבע שלך. קח את האצבע. הוא אומר, טושטו, מה שכואב לך זה האצבע, ולא הגוף. כותב לי מה שכותב לי, אני יוצא החוצה, ערב חג, כמו היום, ואני הולך ברחוב ורואה שלט קולבו. נכנס לחנות, וסליחה בבקשה, יש לכם מקור עושר, מסתכל עליו, הוא אומר, כן, איזה סוג אתה רוצה? אמרתי, איזה סוג יש לכם? מושג, נוזלי, ויש לנו גם וגם. מה יותר זול? כן. אומר, אתה רוצה לפי קילו, לפי משקל, מה יותר זול? אומר, אם זה לפי מטר יותר זול. אתה
רוצה ערוז או שאנחנו רוצים לך? אמרת את זאת, וזה לחזור הביתם עודף לאבא, אחר יהיה. אז הוא אומר, אם אתה אורז לבד, יותר זאת. עולה, מביא קופסה שקופה, לוקח מברשת, מורח את זה על השולחן, מתקפל. מתקפל. כאילו עושה, ואני מביא את זה לכם, ובזה לפני החג לכל השנה, לכל אחד, כיסת עושה. אני מציעה לשלמה מעכשיו שמי שישאל אותו מה שלמה, שיגיד כללית מושלם.